השר שטייניץ, כדאי שאדוני יקשיב. אני רוצה לומר עליך מילים טובות. ההחלטה עכשיו להעביר את הוועדה למינוי דיינים מהליכוד, ועדה שהוחזקה בידיך הנאמנות והגונות, אלה שהצליחו להשכין שלום ולהביא להסכמות במינויי דיינים ולהעביר אותה לידי החרדים באופן בלעדי, היא קודם כל החלטה רעה, מכיוון שהאיזונים שאתה כאיזשהו איש ביניים הצלחת לייצר בין הכוחות השונים כדי לוודא שכולם מקבלים ייצוג, האיזונים האלה לא יישמרו. אבל זה בעיניי, השר שטייניץ, בעיקר מבטא את הזלזול, כמעט הייתי אומר הבוז, שראש הממשלה חש כלפי הציונות הדתית וכלפי, בעיקר כלפי מה שהיא מייצגת. שבו ידע מצוין להרים טלפון לרב דרוקמן בשעת לילה מאוחרת ולהתחייב לו שהוא ישמור על האינטרסים של הוועדה למינוי דיינים. עכשיו, מה הייתה הבקשה? אנחנו הרי לא ביקשנו את הוועדה הזאת אלינו. אמרו לנו, אבל לש"ס יש 9 מנדטים. אמרנו, אבל לליכוד יש 36 מנדטים. תשאירו אצלכם את ראשות הוועדה, וכך יישמר המפתח שהיה מקובל כאן הרבה מאוד שנים. כל כך לא חשוב לו, הוא כל כך בז לאנשים, לדרך, להשקפת העולם. השר אלקין, ראש הממשלה מתיימר לומר שהציונות הדתית חשובה לו. בואו נראה מה הוא עשה למייצגיה אצלו במפלגת השלטון. אז את חבר הכנסת יולי אדלשטיין הוא הדיח מתפקידו כיושב ראש הכנסת. כל תירוצי בגץ והווטו שהתברר שלא היה ולא נברא של כחול לבן. אותך, השר אלקין, אני לא רוצה לפגוע בך. אני לא רוצה לפגוע בך, זאב, אבל כמה ביקשת, התחננת להישאר בתפקידך כשר להגנת הסביבה. עשית שם עבודה טובה, רצית להמשיך שם. תראה באיזה זלזול בנה לך איזה משרד כזה שלוקחים מכאן, לוקחים מכאן, תכף נעשה את זה עכשיו בתוך ה... כן, בדיון המשולב הזה. השרה חוטובלי מונתה כשרה לשלושה חודשים, עוד פעם באיזה משרד מומצא כזה, ואז היא הולכת להיות שגרירה. השר רפי פרץ, אני חשבתי לפחות שראש הממשלה ישאיר אותך בתפקידך כשר חינוך ויבטא את הערכה הגדולה שלך של הציונות הדתית, הממלכתית, האחראית, עוד שנכנסה איתו לקואליציה. לא רוצה לפגוע, באמת מינה אותך לשר לענייני כלום ושום דבר, לא נתן לך אפילו את השירות הלאומי, את הגרעינים, את החטיבה להתיישבות, מפעלים שתפארתה של הציונות הדתית עליהם שנים על גבי שנים, בנינו אותם, הבאנו אותם אל המקומות הטובים שהם נמצאים בהם, והם אפילו לא יישארו אצל השרה חוטובלי, כי עוד שלושה חודשים הם הולכים לשר צחי הנגבי. מה לא ולציונות הדתית, אני יודע. אמו זיכרונה לברכה הייתה מראשי גוש אמונים, זאת בהחלט זכות גדולה מאוד. אני אומר לחבריי בציונות הדתית, נתניהו בז לנו, בז לרבותינו, בז לערכינו, בז לתורתנו, בז לדיינינו, בז לנציגינו, גם אלה אצלו במפלגה שהוא תמיד טורח לשנמך ולשנמך, שיהיו דתיי מחמד כאלה, לא משפיעים מדי, לא מפריעים מדי. תודה רבה. אם לא תהיה מפלגה ציונית דתית גדולה, חזקה, מאוחדת, כזאת שעומדת על הכבוד, לא שלנו אגב, ולא כבוד הציבור אפילו, זה כבוד השקפת העולם, תורת ארץ ישראל הגדולה, שאנחנו זוכים לשאת לעם ישראל, בארץ ישראל, במדינת ישראל המתחדשת. אם אנחנו רוצים לייקר את מי אנחנו, את הדגלים הגדולים שאנחנו נושאים, אנחנו צריכים להיות גדולים וחזקים כדי להכריח את נתניהו ואת הליכוד להתייחס אלינו בכבוד ולראות בנו שותפים אמיתיים ולא דתיי מחמד נחמדים כאלה. תודה. תודה רבה לך. חבר הכנסת ניסן הורוביץ.